את ידידי ג'רבי סולטן, ראש הבית היהודי, שייתן כמה מילים. שם יש לו רוצה. תודה רבה, כמה מילים. שלום וערב טוב לבשר ציון. אני יכול להגיד לכם שהייתי ילד, בערב הזה זה היה עצמנו בחול, באמת הלילה שעשינו את ההקפות הראשונות, ושאני בא ואני רואה אתכם פה עושים את ההקפות השניות, אני נזכר ממש ברגעים שהיו לי בגלגותי, שבו אני הייתי עם אבא שלי, זיכרונו לברכה, ורקדנו, ואיך שרקדנו בחול עם הדגל של ארץ ישראל, עם מדינת ישראל, וחלמנו החלום כדי באמת להיות פה. ואני אומר שאני מתרגש פה להיות באמת על הבמה הזאת, חונכים בארץ ישראל, במדינת ישראל, את ההקפות שניות בפעם הראשונה באמפי הגדול של ראש המועצה שלנו יורם שמעון דאג לנו. ואני רוצה לברך אתכם שתזכו להיות איתנו עוד פה שנים רבות טובות, שמחות ומלאות. תודה רבה והמשך ערב נעים.